כן, אז המונדיאל כבר פה, וחוץ מטלוויזיה גדולה ומלא גרעינים, מה עוד אתם צריכים? נכון, לדעת איך אומרים השופט בן זונה בכל השפות הרלוונטיות. הנה, חסרתי לכם שעה בגוגל טרנסלייט. בואו נתחיל. The fucking referee is the son of a bitch. Der Richter ist ein Arschloch. אימאלה. El árbitro es un hijo de puta. Narcos, hijo de puta. Sujo namilo. En fundel domerson affenluder. U juiz er filo de puta. בא לי להיות שופט, בא לי להיות שופט ברזילה. The Scheitz Richter is assen ur. Do maren arenzika schon. מת על שוודי, זה שפה שהיא נאצית. רזי מדר סאגי. אני נשמע כמו הפקד שמש. סרדין בולה פה. כאן ומס, נו מס קודס. לערבית אין אין כולה. זה נשמע סקסי, זה לא... זה לא... זה לא מעליב. לא לקלל, לא לקלל. ילדים שרואים את זה, לא לנסות בבית. היא אסור לקלל. יאללה, ארגנטינה. אל חכם איבן שרמוטה.